אני לא יודע מה רואים, אבל הנה אני מתחיל את המסע לכיוון ארכן. עכשיו 2 בלילה, חמישי לפנות בוקר, והמונית בדרך לפה, עוד שנייה היא תגיע, ואז כן, זה באמת קורה. שלום, עכשיו 11 בבוקר, שעון מדריד, ואני הגעתי הרגע לתעסוקה של מדריד, כמו שהגעת היצרן, וזהו, זה החלק הראשון. עכשיו אני צריך לראות מה קורה פה ולהגיע לארגנטינה. זה החלק הכיפי ביותר של הטיול הזה, ולפגוש אותה. זה החלק הכי כיפי. ביי. כמו שאת רואה, הערב כבר מתחיל לרדת על ספרד, ואני יש לי כאן פומלה, עם שערה עליה, ואני צריך לאכול ארוחת ערב. נמנמתי לי קצת, והיום כבר עובר, 6 בערב, ונשארו רק עוד 7 שעות עד שאני עולה על מטוס. ועוד 13 שעות באוויר, זה בערך עוד 20 שעות. ואז אני צריך לחכות שתגמרי את הלימודים ותבואי לחנות של ההורים שלך. אבל אז ניפגש. נו, זה ממש עוד דקה. הלילה ירד על ספרד, ואני הגעתי כבר מחפש בשעה 8 בערב, ואני שכחתי להגיד בכל הגיבורים הקטנים האלה דבר מאוד חשוב, תקיארו מוצ'ו. ואני נוסע אלייך כדי לפגוש אותך. היום אני עולה על מטוס כדי לפגוש אותך. אני הגעתי על בואנוס איירס, עכשיו אני יוצא כדי לפגוש את ההורים, כדי התרגשות, כדי שמחה. יום שישי בבוקר, עד הבוקר, עד הצהריים, צהריים. ולכן לא עשה לו שלמה. זה פה. לא, זה פה. Qué trabajo que dan estos chicos. Qué trabajo que dan estos chicos. ¿Usted que estaba sospechoso? Ella. Estaba sospechoso. Ella. No yo. No te creas. ¿Paro? La mitad, la